לא מצליחה לצלם, לא לפה. איפה אין מקום? לא לעמוד פה. כנראה שהתערובת של הגז פה לא יושב נצח. יכול להיות שהוא נקר חלק, הוא לא נתן נקייה לגז. זה מתמלא יותר מהר מאתמול. תוך את זה עוד? אני מתרגל אתכם במצב בצורה, לא בכלל. עכשיו אנחנו הולכים לאכול פה קש, אבל אתם יודעים למה. אפשר להפוך אותה. עוד רגע. לא צריך להפוך אותה, היא נפתחה מושלם. תקשיבו לשליטה הזאת של שליטת הגפים. המכל נמצא פה לידי. אני את הפד הזה לא יכול להרים. איזה אחד צריך להרים? למה? אז תמשכו לאורך הדופן ותביאו את אחד מפה. יפה, תקרב אלינו. יפה, ידיים. תביא אלינו. לא, אל תובד. אל תובד אותי. חבר'ה, תקלוט את החבלים. בשביל להפוך אותם, מה אני צריך לעשות כמה שיותר מהר? לרוקן כיסא יצור. תשפוך את הכיס מלא מים, נכון? לרוקן את הכיסא, בדיוק. צריך. רואים מה זה על הפנים? לרוקן את הכיס. אבל במצב באמת את לא תעשי את זה. זה עד סיכום זה עולה. אם זה נפתח ככה לא הפוך, אז כן. שומעים את הספירה שלו? זהו, פאק. יפה. תנו לה להתרחק, תרחיקו אותה מהדופן. שלא תתרחק. רגע, נמצא פה מסוכן, יש פה ברזל, אדוני. לא, אני אומר, סליחה רגע, עכשיו, זה הפריבילגיה של השחיינים. אני מזכיר, מה צריך לעשות לפני שעולים לעשות? להוריד את זה. אז תעשה את זה. אתה בדיוק בפריים, אתה בפריים, אחי. אתה בפריים. לקשור לחבל חיים. רגע, אל תהפוך אותה, אתה מסתכל עכשיו. אתה צריך להוריד את חגורת ההצלה. חבר'ה, אני לא סתם מדגיש ומתרגל את זה. אני יכול להראות סרטים, ציורים על הקיר, רק פה אתם מבינים את זה. או מצמידים את זה. כן? יאללה, שניר, יורים עליך! אני קופץ במקומך! וואלה, זה עדיין מוציא את העשן. כן, זה כבר 10 מי דקות. לוקח לנו זמן למצוף? זה אדם בים? אה? מי לוקח אני. כבר עבר 11 דקות. הוא אמור להיות 15 דקות. זה של הרפסודה. יאללה, אני קופץ במקומך. בא לי קצת לשחות. לך תרחיק את המדוזות. חבר'ה, אני לא יודע מה קורה. רגע, אמרת 2 אנשים, נכון? אני רוצה פשוט להצטרף למים קצת. לא. כן? לא, אני אין מצב שאני לא עושה את זה. אל תקפוא. תוריד את זה מעל הראש ותוציא את זה. חבר'ה, סליחה, הלו! את החברות לקשור לחבל חיים בהיקף, שלא יברחו. לקשור אותם טוב. בואו נקרב אלינו קצת, תראו את מה שקורה שם. עכשיו תעלו על הצד של המיכל, לקשור את החגורות. חכה רגע! עוד לא קשרתם את החגורות, נתחיל בלגן. קשור את החגורות על החבל חיים. על החבל ההיקפי של הרפסודה, לא על זה, על החבל ההיקפי של הרפסודה. כי זה החבל שחותכים אותו כשמתנתקים, אז מה? חשבנו על זה החגורה ואיפה? כן? מה הרווחנו? זה בוא נראה לי קצת אורתודוקס בציוד האלה. כן, זה... זה לא חשוב. יש? רגע. בגלל שזה רפסודה קטנה, למרות שהרוח מאחוריהם, זה היה קל. נקברו חיים כמו שאומרים. יפה. עכשיו חבר'ה, אנחנו קופצים למים, קפיצת רגליים לאורך החבל. רגע אחד, אתם עולים, הלו, לעלות דרך הסולם, לתת למים לטפטף רגע, לרכב על הפתח ולעזור לאנשים לצאת. אוקיי? יפה. עומרי רוכב. תפסיק את הסרטון. כן, את יכולה להפסיק. אפשר לקרב.